לא מזמן הייתי בחתונה, ראיתי שאתה מתחת לחופה מתכופף מקפל מכנס אחד. אחרי כמה דקות הוא עשה את זה למכנס השני. אחר כך ניגשתי אליו לשאול מאיפה זה, אני אספן של מנהגי חתונה, אומר מאמא שלי. אמרתי, מה אמא שלך? אומר, אמא שלי, תמיד הזהירה אותי לשמור על המכנסיים לפני שנכנסים לבוץ. אם אנשים יפקרו את העיניים לרווחה לפני הנישואין, אבל יעצמו אותן למחצה אחריהם, הרבה פחות פרנסה תהיה לאורחי הדין. אילו היינו יכולים להתקין לנו כאן מעין דימר כזה, עמעם וירטואלי, וברגעים שמצע עקבת תוסיסים, ואז אורחי הדין מתפרנסים, היינו יכולים לסובב את הכפתור ככה להוריד את התאורה, את הלהבות, וככה מעריכים את תאריך התפוגה של הנישואין. שמעתי על אישה אחת שתתפנה לאמא שלה ואמרה, הוא שוב פגע בי, אני לא יכולה לסבול יותר את זה, אני אורז את זה בא לגור אצלך. אז אמא שלה אמרה לה, לא, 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 הוא לא יצא מזה כל כך בזול, אני אורז את זה בא לגור אצלכם. אבל אני מתחבר להגדרה ששואלת מה זה גיהנום, והתשובה היא גיהנום זה כאשר אי אפשר יותר לאהוב. כתב את זה דוסטויבסקי, זה מהגט ועונשו. פעם הבן שלי חזר מבית הספר, כולו שמח, אמרתי לו, מה זה? הוא אומר, יש, זה היה לקראת איזה חג, אנחנו מעלים הצגה ואני משתתף בה. אמרתי לו, איזה תפקיד אתה מגלם? הוא אמר לי, בעל של אישה פולניה. למחרת ניגשתי למורה ואמרתי לה, לעולם אבל לעולם, אל תתני יותר לבן שלי תפקיד בלי טקסט. טיפ ראשון לערב, חברות וחברים, אני מייעץ את זה לזוגות שבאים אליי לפני הניסויים, בעיקר לקלות, לעלות לכותל המערבי. אני אומר להן, תתרגלו לדבר אל הקיר. יש כאלה שאפילו אנחנו, אויבי הציבור, אפילו אנחנו לא יכולים להפריד ביניהם, וטוב מאוד שכך, כי כולנו מלאכים, אבל בעלי כנף אחת בלבד, ונוכל לעוף רק אם נחבק אחד את השני. תודה רבה, תודה רבה חברות וחברים, מאוד מאוד נהניתי הערב הזה. לאשר הולך איתנו.